אחת הערים שבהן הבחירות נחשבות למשחק פתוח היא הרצליה, והסיבה לכך היא פרישתה של יעל גרמן מהתפקיד והמעבר שלה לפוליטיקה הארצית. לא פחות מעשרה מתמודדים לוטשים עיניים לתפקיד, והערכה היא שסיבוב בחירות אחד לא יספיק. רפי ברבירו מוסיף פרטים. המרוץ לראשות עיריית הרצליה צפוף הצפוף מאוד. עשרה פוליטיקאים מקומיים ינסו למלא את החלל שהותירה יעל גרמן מאז פרשה לפוליטיקה הארצית. שמי עמוס רון, אני מועמד כאן לראשות העיר. אנחנו עושים מאמץ מאוד גדול לאחד רשימות. מאוד קשה לאחד מועמדים לראש העיר. זה מה שקורה בדרך כלל כשראש עירייה דומיננטית מפנה את מקומה. התושבים מבולבלים. רק ללמוד כל נושא ונושא לגבי עשרה מתמודדים ייקח שנה. כל אחד קופץ פה פתאום על העגלה. תושבת רעננה, מיכאלה, מגיעה, לא יודע מאיפה, הקריצו אותה. ברשימה שלה יש רשימה מאוד מכובדת. יש לה מעצב שיער אחד, אילן. לא תגיד לי מי ברשימה שלי. תגידי לי מי, נגיד לי. הוא לא ברשימה שלי. אילן, חמוד. הנה אילן. ברצליה, הסתדנו את תנועת הרצליה באהבה. זה לא אומר שזה רשימה למועצה. אז כולם מבינים את זה. שיבין. עשרה מתמודדים לראשות עיר, תשים לב איפה יש, או כשאין ראש עיר מכהן, או כשיש ראש עיר מכהן אבל חלש. במקרה שלנו הוא מכהן ולא נבחר. אז מה אומרים הסקרים? תלוי את מי שואלים. הסקרים באמת מראים שיונתן יסעון ואני מועמדים המובילים בעיר. לא, לנו יש נתונים אחרים, ואנחנו מובילים וממשיכים להוביל. אני יודעת שאני בין שלושת המועמדים המובילים. הסקרים המוקדמים שעשינו הם מוכיחים על כך שאני מוביל בגדול. המועמד המוביל הוא משהו לא ידוע, כי למעלה מ-50% מהאוכלוסייה אמרה שהם לא מתכוונים להצביע. ומבין כל הרצים יש כאלה שמתמודדים רק למועצה. לא עברה בי המחשבה של להתמודד לראשות העיר. אני חושבת שלכל דבר יש את הגיל ואת השלב שלו. כולם צריכים לבוא עם מספיק ניסיון ומספיק רקע כדי להיות ראש עיר של עיר כמו הרצליה. כשיש כל כך הרבה מתמודדים, הסיכוי לזכייה בסיבוב הראשון נראה כמעט אפסי. השאלה היא, האם הסיפור הזה ייגמר ב-22 באוקטובר בסיבוב ראשון, או שמא אנחנו נידרש לסיבוב שני שבועיים לאחר מכן.